הנכד שלי חזר היום באוטובוסים של צה"ל לבסיס. הוא סיים תקופה של אימונים קשים והוא הוכשר להיכנס לפעילות מבצעית. אז בעוד מספר ימים הוא תופס קו בשכם, ולמרבה האירוניה מי שצריך לחשוש זה הוא, אבל זה אני. אני חושש, כן, אני חושש. שכם זה קו מסוכן. בשכם אתמול הרגו שני מחבלים. זה אזור מאוד מאוד מסוכן. אבל גם הוא וגם אני מאמינים באלוהים, ואני מאמין גם בו. בנכד שלי, דן כהן, שיש ביכולתו להגן על עצמו, להגן על חבריו, והבנתי שהם צוות מגובש וכולם יגנו על כולם. אז אני מבקש מאלוהים, תגן על דן ותעזור לו לצלוח את כל הסכנות, לעשות קריירה צבאית ולחזור הביתה בשלום. אמן.